חרדת טיסה. מה אפשר לעשות כדי להתמודד ולהתגבר על חרדת טיסה? אני הולכת לתת לכם את הדרך הקצרה יותר, שזה המלצה על 2 כדורים שיכולים לעזור לכם להתמודד עם הפחד מטיסה, לעלות סוף סוף על הטיסה ולצאת סוף כל סוף לחופשה שמגיעה לכם. אז בלי יותר מדי דיבורים, בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר דדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. הרבה אנשים מתמודדים עם חרדת טיסה, ממש קשה להם לעלות על המטוס, אפילו אנשים שמעולם לא הייתה להם חרדת טיסה ופתאום באיזשהו שלב בחיים מפתחים חרדת טיסה וממש מפחדים לטוס. בסרטון אחר שלי נתתי ממש טיפים פרקטיים למה לעשות, בעצם דברים לתרגל כדי לעזור, להשפיע על המוח, להירגע ולהתכונן לטיסה. בכל זאת עדיין יש את הפחד שמה אם אני ארגיש לא טוב, מה אם יהיה לי התקף חרדה במטוס, או בכלל חרדה, פוביה מהטיסה עצמה, שמה אם יקרה משהו למטוס וכל מיני חששות כאלה. וזה ממש מונע מאנשים לעלות על המטוס, הם כבר רוצים לבוא ולעשות את זה, מוכנים לסגור כרטיס, לא מעניין אותם, יש להם ממש רצון ומוטיבציה, ועדיין הפחד הזה של מה יהיה על המטוס משתק אותם. ולכן לפעמים לוקחים כדורים כדי לעזור להתגבר על זה, בעצם רק לעבור את הטיסה הזאת, אז כשאני אנחת, כשאני אגיע לקרקע, הכל יהיה בסדר. אז צריכים ככה את העזרה הקטנה הזאת רק למשך הטיסה עצמה. אז יש 2 דברים שאפשר לעשות. אופציה ראשונה זה לקחת כדור שינה, בעצם להירדם במהלך הטיסה. אנחנו לוקחים את הכדור שינה, אפשר אפילו טיפה לפני ההמראה, בהמתנה אפילו לעלייה למטוס. אפשר להתייעץ עם הרוקח, אפשר לקנות את זה בבתי מרקחת, להתייעץ עם הרוקח, לשאול לגבי הכדור שינה, כמה זמן לפני הטיסה כדאי לקחת, לכמה זמן זה ישפיע, לחשב את הזמן, את משך הטיסה שלכם, וכמובן לקבל הנחיות ולהצמד אליהם, לא להגזים, לא לקחת יותר מדי כדור שינה, אנחנו לא רוצים לישון כל החופשה שלנו, אז לקבל הנחיות ולהצמד לזה, וכמובן, אנחנו מנסים את זה לפני שאנחנו מנסים את זה פעם ראשונה על הטיסה, כי אנחנו לא יודעים איך זה ישפיע עלינו, אז אנחנו מנסים את זה לפני, כדי לראות איך זה משפיע עלינו, לראות שזה בסדר, שזה משפיע כמו שזה אמור להשפיע, שלא יהיו לנו הפתעות, וכמובן זה גם ייתן לנו את הביטחון, כי אם ניסיתי את זה וראיתי שנרדמתי ולא שמעתי כלום ולא הרגשתי טוב, לא הרגשתי כלום, ואיזה כיף, הכל עבר טוב, הכל היה מושלם, אז יהיה לי ביטחון באמת לעלות על הטיסה, כי אני אגיד, יאללה, אני על הטיסה, אני אקח את הכדור הזה, אני ארדם, אני לא ארגיש כלום. יהיה לי הרבה יותר ביטחון וודאות שהכדור הזה עובד, וזה ייתן לי שקט נפשי באמת לעשות את זה. הכדור השני שיכול לעזור לנו הוא כדור הרגעה. לא צריך ללכת לישון, אלא פשוט להירגע. כדור הרגעה הם מרפים את השרירים, משחררים אותנו, גורמים לנו ככה להרגיש הרבה יותר רפואיים. כדור הרגעה אנחנו צריכים בשביל זה מרשם מפסיכיאטר. יכול להיות שגם הרופא יוכל לתת. הייתי ממליצה בכל זאת כן ללכת לפסיכיאטר ולשאול אותו, להתייעץ איתו על מה הוא ממליץ, כי לרופא אין את ההכשרה בתחום של בריאות הנפש. ולכן רופא לא ממש מכיר לעומק את כל המידע לגבי הכדורים, והוא יכול פשוט להתאים לכם את הכדור שהוא מכיר מבלי לדעת את הרמות של הכדורים, ואיזה כדור עדיף להתחיל איתו או לתת הנחיות שהן לא נכונות. הכדורי הרגעה האלה הם יכולים להיות ממכרים. אם משתמשים בהם הרבה, אז אפשר להתמכר אליהם. ולכן יש כל מיני הנחיות שצריך לקבל לפני שמתחילים, ולפני שלוקחים פעם ראשונה, ועדיף ללכת לפסיכיאטר ולקבל את ההנחיות כמו שצריך. כדורי הרגעה יש כל מיני, יש קלונקס, יש זנקס, יש לוריבן, יש כל מיני כדורי הרגעה שיוכלו לעזור לכם. זה לא כדורי הרגעה טבעיים, בגלל זה צריך בשבילהם מרשם מפסיכיאטר, וגם אותם אנחנו מנסים לפני. אם מעולם לא לקחתם זנקס, קלונקס, לוריבן, כל הכדורי ההרגעה האלה נקודתיים שלוקחים אותם בעצם בהתקף חרדה כדי להירגע. אם לא לקחתם אף אחד מהכדורים האלה מעולם, אז מומלץ לנסות להתחיל עם חצי כדור, כי סבירות גבוהה שאפילו חצי כדור ישפיע עליכם מאוד. כמובן שאתם מתייעצים עם הפסיכיאטר, עם הרוקח כשאתם רוכשים, אתם תקבלו הנחיות, וכמובן לפני שאתם מגיעים לפסיכיאטר, אני ממש ממליצה, ואמרתי את זה בכל סרטונים לגבי כדורים פסיכיאטרים,
תבואו מוכנים עם שאלות, תרשמו לעצמכם את כל השאלות ותבואו מוכנים עם השאלות, כי אחרי זה אתם תזכרו וזה יהיה כבר מאוחר מדי, ואז זה יבאס אתכם כי לא יהיה לכם את מי לשאול ועם מי ליצור קשר. אז תרשמו לעצמכם כי אתם תשכחו, ואז אפילו בסוף הפגישה אתם יכולים להגיד, סליחה, אדוני הפסיכיאטר, יש לי כמה שאלות שרשמתי לעצמי, אם זה בסדר רק שאני אשאל אותך, ותעברו על זה. ואל תתביישו, אל תגידו מה לא נעים. מי שמתבייש מתייבש, אחר כך אתם אלה שתצטרכו להתמודד עם הדברים האלה, ויהיו לכם שאלות שאתם לא יהיה לכם תשובה עליהן, ואתם ממש תתבאסו. אז לא להתבייש, לעשות את זה, אוקיי? וכמובן אנחנו מנסים את הכדור הרגעה לפני הטיסה, כדי לראות איך זה משפיע עלינו, וגם זה ייתן לנו ביטחון שוב, כמו עם הכדור שינה. חוץ מזה יש בסרטון אחר שלי על חרדת טיסה, כלים פרקטיים, איך להתכונן לטיסה ולשנות את הפחד להתרגשות, לכיף, ככה לקראת הטיסה, לא להתעסק בפחדים, בחששות, בדברים השליליים, איך לבטל כל מיני פחדים שיש לנו בראש. אז אני ממליצה לכם להיכנס גם לשם וליישם את הכלים. וכמובן אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק כדי שהוא יגיע לעוד אנשים ויעזור גם להם. מוזמנים לתת את הטיפים שלכם כאן בתגובות, ואם עדיין לא לחצתם ירשם כמנוי, לחצו עכשיו ירשם כמנוי. כל יום שני עולה סרטון חדש בערוץ, וניפגש בסרטון הבא. ביי!